עכשיו אנחנו לסיפור טרגי. גיא בן ברוך, רוכב אופנוע בן 29 מקריית אתא, נהרג אמש בהתנגשות עם מסעית בצומת יגור. רק לפני חודשים ספורים הוא היה מעורב בתאונה קשה, אותה הוא שרד. במשטרה ממשיכים לחקור את נסיבות התאונה, אבל המשפחה נשארה ללא גיא וללא תשובות. לאחר שנקבר היום, קוראים בני המשפחה לאדריה, ספרו לנו מה קרה שם. אנחנו רוצים לומר שלום לאפרת גינס, תודה של גיא, זכרו לברכה, לילה טוב לך. שלום, ערב טוב. ראשית, אנחנו מבקשים להביע צער ולהשתתף בצערכם. תודה. בואי ספרי לנו קצת על גיא, זכרו לברכה. גיא, כמו שאמרת, הוא בחור צעיר, בן 29. סטודנט לשעבר במוסררה, לאומנות, לניו מדיה. בחור מאוד מוכשר, יצירתי, אומן. ועם השנים הוא פיתח גם אהבה מאוד גדולה לאופנועים. בעצם כל מה שזה אומר, תרבות של אופנועים, רכיבה, טיולים, כל המסביב. וזה משהו שהלך והתפתח עם השנים. שככל שהשנים ככה חולפות, כן. הוא עושה, הוא מגדיל את הנפח של ה... כל פעם אופנוע יותר כבד ויותר כבד. כן. וזהו, עד שמה שקרה אתמול בלילה, בערב. אני מבין שגם הערב אתם לא יודעים מה קרה שם בצומת יגור, וקוראים לציבור, לידי ראייה, מי שראה, לסייע לכם. נכון. מה שאנחנו כן יודעים זה מה שבעצם פורסם, שבסביבות השעה 20:00 גיא הגיע לצומת יגור. בדרכו הביתה, ושם קרה משהו שאנחנו לא עד הסוף יודעים את הפרטים שלו, ובסופו של דבר הייתה מעורבת שם מסעית. כן. המסעית התנגשה בו, והוא נהרג די במקום. אנחנו לא בדיוק הבנו, ואנחנו לא בדיוק יודעים מה, את הפרטים, איך זה בדיוק קרה, מה הראה שם, ובעצם אנחנו מעוניינים לקבל יותר פרטים לגבי ההתרחשות. נשארנו ככה עם הרבה סימני שאלה. טוב, אתם יודעים אם נהג המסעית נעצר, שוחרר, מה הוא אומר בחקירה? את זה לנו מידע, מה שנאמר לנו שתוך כמה ימים יהיה לנו, אנחנו נקבל דוח לגבי התאונה. כרגע אין לנו שום מידע מעבר לזה. אנחנו לא יודעים, לא יודעים. אז אנחנו נוסיף מה... שוב קריאה מכאן, מי שנכח אמש בשעה 20:00 בצומת יגור, והיה עד לתאונה הקשה, מוזמן ליצור קשר עם האבא של גיא. כן. במספר שמופיע כרגע על כן. המסך. או עם המשטרה כמובן באמצעותנו, אפרת גינס, תודה רבה לך, ושוב, שלא תדעו עוד צער. תודה, תודה. והנה תגובת משטרת ישראל, מיד לאחר התאונה פתחה המשטרה בחקירה לבירור נסיבותיה, מטבע הדברים איננו מפרטים אודות חקירות מתנהלות, יחד עם זאת נציין כי נוכח הנסיבות המצערות של התאונה, עמדו גורמי המשטרה בקשר עם המשפחה, בהתאם, משטרת ישראל תמשיך לחקור את נסיבות התאונה במטרה להגיע לחקר האמת.